הפסקה קלה עשיתי, היה לי טלפון, סליחה. ואני ממשיך. אז מרתה היא אחת המסעדות שנתנת לנו את השירות הזה של שירות מקצועי, נגישות לנכים, אוכל טעים, מלצרים ומלצריות, הון אנושי, יפהפיות ונעימות סבר, הזמנה מקבלים בזמן, תפריטים במיידי, לא מחכים שנייה, מקבלים מקומות בשמש ולא בשמש, בצל, פינת אישון, מה שאתם רוצים. והיא באמת זוכה עכשיו למפל של לקוחות, כי הלקוחות נכנסים לשירותי מסעדנות, מחפשים משהו שייתן להם גם טוב, גם ביקורת לקוח סמוי קיבלו ציון 12 מתוך 10, הם עוקבים אחרי הביקורות, הלקוחות בעצמם מבקרים אחר כך ומוסיפים הערות על הפרסום, אם זה באמת נכון, אם יש מה לשפר, כל הזמן משתפרים, וזה היופי במועדון. רבותיי, אני לא צריך טלוויזיה, אני לא צריך את הרדיו, אני לא צריך את ה-CNN, אני לא צריך את התקשורת, שהם רק חושבים על צהובונים. אני לא צריך לתת דין וחשבון לאף אחד, כי ההון שלי הוא ההון האנושי של החברים שלי. יש לי 7 מיליון חברים. אני נותן את הכל באינטרנט, חינם ביוטיוב. כל הכבוד ליוטיוב, היא אתר מספר 3 בעולם בצפיות. ובין היתר, יש לי ערוץ יוטיוב, tricksforyou.com, בו אני מלמד טריקים. כן, טריקים, עם אביזרים שיש בבית. מדוע? קסמים כל אחד אוהב. כולם נהנים, אבל מה שאני רוצה באמת, שכל אחד ילמד וילך לעשות מצוות ביקור חולים, ואז הוא עושה את הטריקים עם הגפורים 10 דקות בלבד ששוות 100 שעות, כי הוא נהפך לליצן רפואי מתנדב, מעלה את בריאותו של החולה על פי כל המחקרים בעולם, וכמובן גם מעלה את בריאותם הדיכאונית של בני משפחתו. אז הומור ואינטליגנציה, זה מה שיש בטריקים, וזה הרבה מעבר לליצנות הרפואית הקונבנציונלית המשתמשת בקלאסה שנקראת הומור. אני לא נגד, אני פשוט מיטיב עם החולים, אני פשוט משפר ומייעל את התהליכים. וכל הליצנים הרפואיים, יישר כוח, אל תדאגו לפרנסתכם, פשוט אתם תיכנסו לא רק למחלקות האונקולוגיות של הילדים, אלא לכל מקום בארץ. אז אני מזמין אתכם, מזמין אתכם, בואו ותהנו מצדק חברתי עד סוף השנה, אם ירצה השם ואם יהיה לי הכוח ואם הפוליטיקאים אכן יעשו את מה שביקשתי ולא מכפת לי מי יהיה בשלטון, אני רוצה להוריד את מחיר הדיור, read my lips, ל-50% מערכו כיום. כן, כל קבלן במדינת ישראל ייתן 18% הנחה מכיסו. תור ממעם תיתן הממשלה, ומנהל מקרקעי ישראל, שהייתי שם מבקר הפנימי במחוז תל אביב, המחוז הכי רציני עם העסקאות הכי גדולות, שם הייתי מבקר, ולא רק במחוז הזה, בכל המנהל ייתנו הנחה לקבלנים מערך הקרקע ב-12%. אז אתם יודעים חשבון, הגענו ל-50%, וגם אם נעשה את זה בפחות, הכל בסדר. אז הנגלה הראשונה, זה הדירות החדשות, לא אלו הקיימות. בקיימות ירדו רק 18% פלוס עוד 18%, לא יהיה שם את ערך הקרקע, אי אפשר יהיה להוריד. אבל בעתיד גם כל הדירות החדשות, וזה ישורשר אל תוך היד השנייה, למרות שיש לי רשת נדלן ג'ו אסטייט, ולמרות שיש לי נדלן ואני אהיה אחד המפסידים, לא אכפת לי. אני רוצה שכל זוג צעיר וכל משפחה בישראל תהיה לה אפשרות להגיע לדירה במחירים שפויים וסבירים. אז בהצלחה לכולנו. תעבירו הלאה את הסרט, תראו אותו, תלמדו. השיווק פה נעשה על ידי בן אדם אחד. כן, בעזרת טריקים, טריק ביקורת לקוח סמוי, שניתן להעלות את הציון רק אם נותנים הנחה. הטריק הבא זה פשוט מאוד, לתת את האפשרות של פרסום חינם. אין יותר דפי זהב, אין צורך בדפי זהב. דפי זהב לוקח כסף עבור פרסום, בצדק, אבל במועדון הצרכנות אין צורך לשלם כסף על הפרסום. אז בואו בהמוניכם, תהיו לקוחות נאמנים לעסקים שנותנים לכם. אני לא רוצה פשיטות רגל, אני רוצה ביקורת בונה.
תעזרו לעסקים, תקנו, תחוו ותגידו לי מה דעתכם. תודה רבה לכולכם. תחי מדינת ישראל.